מה, מה, אימן? צ'יטה. אני מצטער, אני בדרך לפגישה. תבוא בערב, נצטלם. מה, לא, לא, אני לא צריך תמונה, זה אני, לירון ביטון, מאתמול. עשינו אצלך הובלה, אמרתי לי לבוא היום למבחנים. אז למה לא באת? אני באתי, אני גם באתי ממש מוכן. פשוט מישהו שינה את השעה במודעה, וזה היה נראה כמו שתיים, מחקו את זה בטיפקס. המבחנים היו היום ב-12, נשמה. תבוא שנה הבאה. לא, מה פתאום? אני חייב את זה. תקשיב, שחקן רציני יושב שם מ-9 בבוקר. זאת הבעיה של השחקנים הישראלים, הם עצלנים ופשלונר. אני ממש לא עצלן, אני התאמנתי ברבק למבחן הזה. הקבוצה סגורה. נעשה שנה הבאה.